16 דקות עכשיו, 16 דקות לפני השעה 7. הנושא הבא שלנו, הצעת חוק להפללת גברים הצורכים שירותי זנות, הצעת חוק של חברות הכנסת זהבה גלאון ממרץ ושולי מועלם רפאלי מהבית היהודי. ואיתנו לצורך דיון בנושא הזה 2, עורכת הדין מעיין חיימוביץ' שמברכת על הצעת החוק, ועורכת דין אחרת, רלי אבישר רווה, שמייצגת נשים שעוסקות בזנות ואומרת שהפללת לקוחות תהיה אסון עבור היצאניות הללו. בוקר טוב לך. קודם כל עורכת הדין מעיין חיימוביץ'. בוקר טוב. אני מבין שיש חוקים כאלה של הפללת הלקוחות בכמה מדינות באירופה. האם תוכלי לומר לנו היכן, והאם זה באמת עוזר, האם זה מפחית את איך לקרוא לזה, צריכת הזנות באותן מדינות? תראה, אני יכולה להגיד לך שכרגע המודל שעליו ישבו חברות הכנסת כאשר הציעו את הצעת חוק הזו, הוא המודל שנמצא בשוודיה, הוא גם המודל שלפיו ההצעה הזאת עובדת הכי נכון והכי מדויק. ההפחתה היא כרגע יושבת על 20%, וזה מבחינתנו 50%, זה הרבה. זה הרבה. כמה זמן המודל הזה עובד שם? שמה נהדרת, לדעתי כמעט עשור. עשור? לדעתי. 20% של ההפחתה בעשור זה לא מהפכני. אני מסכימה איתך, אבל תשמע, אם אנחנו לא נתחיל לשים את האצבע ולהתחיל לעשות פעולות כלשהן על מנת שהגלגל הזה יתחיל להסתובב ולעבוד, אז נבוא ונאמר זה לא מהפכני לעומת לא בכלל. לא, אבל הרי צריך לטפל בסוחרי אנשים, להכניס אותם לכלא, בסרסורים, כל התעשייה הזאת שמתפרנסת מגופן של נשים. נכון, אבל אותם, התעשייה עצמה שמתפרנסת מאותו גוף של אישה, היא לא רק אותם סרסורים או אותם סוחרי נשים, היא גם אלה שצורכים את השירות. הרי אם לא יהיה תצרוכת של השירות, לא יהיה ביקוש, לא יהיה היצע. אפשר לעצור את הביקוש, אנחנו מדברים במונחים כאלה על בני אדם, על נשים, אבל אומרים שזה המקצוע העתיק ביותר בעולם, את יודעת, כנראה שיש אנשים שצריכים את זה, והשאלה גם אם אין פגיעה בצנעת הפרט, נגיד אנשים נשואים שפתאום יעמדו למשפט על הליכה לזונה או דברים כאלה. אני אומר לך כך, הפגיעה בצנעת הפרט מתגמדת, ואני מדברת איתך כסנגורית, אני בראש ובראשונה זועקת את זכויות האדם. כן. אבל אותם, הפגיעה בצנעת הפרט מאוד מאוד מצטמצמת ומתגמדת לעומת הפגיעה שיש באותן נשים, באותו גוף של אישה. מכיוון שאנשים האלה, בוא רגע ונניח את הדברים על השולחן, אף אישה לא קמה בבוקר, לא בגיל 5 ולא בגיל בת מצווה ולא בגיל 15 ו-16, לא קמה ואומרת לעצמה, אוקיי, מהי הדרך שבה אני יכולה להתפרנס, ויורדת אל הכביש. סליחה על הביטוי. אף אישה, אני רוצה לחשוב שאף אישה לא עושה את זה מרצונה הפרטי והחופשי, אלא בין אם היא נסחרת בכפייה מסוימת, ובין אם החיים לוקחים אותה בצורה כזאת שאין לה דרך אחרת. וגם שכדי להתגבר על העבודה שהיא עושה במרכאות, הרבה מאוד נשים צורכות סמים, ואחר כך הן כבר משועבדות לעניין הזה, כי הן צריכות לשלם עבור הסמים שמאפשרים להן לעמוד אני לא יודע איך לקרוא לזה בכלל. יפה, בדיוק, זה בדיוק מה שהתחלתי להגיד, בדיוק מהצד הזה מגיע גם המשך של אותו הצעת החוק. זאת אומרת, אנחנו לא משליכים את ההוואי רק על אותם גברים שצורכים את השירות, אלא אנחנו גם מטפלים בצד השני, בדיוק באותן נשים שהתמכרו, בין אם זה לסמים, בין אם זה לאלכוהול, בין אם זה לכל דבר אחר, תצרוכת נוראית שכזאת, שזו הדרך שלהם בעצם, נקרא לזה, לממן את אותו דבר נוראי. גם לממן וגם לעמוד בזה ש10 גברים, או אני לא יודע כמה... זה 10 גברים רק ממה שמספרים. אני יכולה לספר לך גם על 15, אני יכולה לספר לך על נשים שהיו בהיריון, חצי שעה לאחר הפלה, נשים שהן בשעת וסת, אין דין ואין דיין ברמות הכי גבוהות והכי מכוערות שאתה יכול לצייר לעצמך בראש, אם בכלל. טוב, אני מודה לך, ועכשיו אנחנו נשמע את